שלום לכם, ערב טוב, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, בסימן סולידריות בעולם מתפרק. היום שאותו אנחנו מקדישים להתייחדות עם זכר השואה, ועם חושבים על אלה שנהרגו על ידי הנאצים ועוזריהם. גם התוכנית שלנו היום תוקדש לכך. שלום לעורך הדין נריה מאיר, ראש הנהגה העולמית ביתר. שלום, ערב טוב. אז אנחנו, אתמול היה טקס ממלכתי וירטואלי, אני זוכרת את הטקסים שם גם כמי שהנחתה תמיד בקור ובהר הרצל, ודווקא פעם שהיה נעים זה היה באופן וירטואלי. ושמענו את ראש הממשלה מדבר על אחדות, כשהוא מזכיר בעצם את מה שקרה בגטו ורשה, ואת חוסר האחדות שהייתה בין הארגונים שפעלו בעצם לקראת המרד. אז אולי ניתן רגע איזושהי סקירה היסטורית ממש ככה על קצה המזלג. היה את ארגון אייל, שזה היה הארגון הגדול, והיה את ארגון אצי, שרובו בעצם מורכב מאנשי ביתר. נכון, אז קודם כל יש כאן סיפור בתוך סיפור, וכמו שאת פותחת, צריך להתחיל בעצם בעובדות. אז בעובדות, קודם, זה גם לא ברור לנו שאייל זה היה הארגון הגדול. היו שני ארגונים שפעלו בגטו ורשה, אנחנו יודעים את זה באתוס ההיסטורי שכולנו גדלנו עליו, כל ילד וילדה בישראל, שמרד גטו ורשה הוא בעצם סימן ההתקוממות והגבורה המשמעותי והחשוב ביותר שהיה בתקופת השואה. גם שמעון פרס, כשהיה נשיא המדינה, אמר, מצדה ומרד גטו ורשה, אלה הם הסימנים הגדולים של הגבורה. ושניהם הסתיימו באותה צורה לצערנו. עכשיו, באמת במרד גטו ורשה, גדלנו כולנו על מרדכי אנילביץ', אנטק צוקרמן, צבי לובטקין, אבל הסיפור הזה הוא סיפור מאוד מאוד חלקי, שהסיבה שלמדנו, גדלנו עליהם, נסביר אותו אחר כך, אבל קודם כל ברמת העובדות. שני ארגונים פעלו, שניהם יצאו לדרך בליל הסדר, ממש למחורת ליל הסדר, בחג הפסח של 1943, 19 באפריל, ובעצם החליטו להילחם ולצאת לדרך את תכנון ארוך טווח של כמה חודשים. עכשיו, שני הארגונים האלה לא היו בצורה שווה. ארגון אצי, הארגון הצבאי היהודי, בעצם זה היה ארגון של ביתרים, שהיה ארגון מיני צבאי, ממש, עם מכונות ירייה, עם ניסיון צבאי מצטבר, עם קצינים בצבא הפולני, עם עשרות או מאות אולי רובים. ועם הכנה מוקדמת לקראת המרד של קריאת מנהרות, נכון, דברים מאוד מאוד משמעותיים שנעשו, שבעצם הארגון המחתרתי הזה עשה עוד הרבה קודם לפני המרד. נכון, ארגון מחתרתי מסודר שחודשים לפני כבר עובד מתחת לשוחות במנהרות, ועל ידו היה את ארגון אייל. מרדכי אנילביץ', אגב, גדל כביתרי, ושנתיים קודם לכן נפרד מביתר והצטרף לשומר הצעיר, לארגון אייל. היה ארגון הרבה יותר קטן, דל באמצעים. אני לא רוצה להגיד מילה רעה, בטח לא ביום השואה, על הגבורה שלהם, והם לחמו כגיבורים שם. אבל אי אפשר גם להשוות מהצד השני. איך אנחנו יודעים? כי אנחנו מסתכלים, וזה רק עשרות שנים לאחר מכן, קוראים בעצם את העדויות של הקצין הנאצי שהופקד על ידי הימלר, שטרופ, הוא הופקד בעצם לבחון, להתמודד בעצם עם המרד שם. והגרמנים מסודרים היו מאוד, ועשו תיעוד מסודר של כל הקרבות. וגם כאשר הוא העיד אחר המלחמה, שהיה איזשהו, כשתפסו אותו, היה עדויות שהפגישו אותו עם יהודים שלחמו שם, הוא אמר, בכיכר מורנובסקי היה לי את המאבק הקשה ביותר. אז בוא נגיד, כיכר מורנובסקי זה בעצם איפה שנמצא בית אצי, כשבאופן סמלי, ביום של המרד, בצהרי היום, עולה בחור צעיר, ביתרי, ומניף גם את דגל הארגון וגם את הדגל של פולין, דבר שעורר הרבה מאוד תקווה דווקא בקרב הפולנים. נכון. צריך לומר קודם כל שברמת העובדות ההיסטוריות, באצי היו שותפים גם ביתרים וגם הצבא הפולני, וזה תולדה של שיתוף פעולה בין האצל לבין ביתר, שיאיר שטרן, אברהם יאיר שטרן בעצם חיבר את זה כבר מ-37 והיו משלוחים בין האצל לבין ממשלת פולין, אז גם כאן היה שיתוף פעולה. אבל מה שמעניין זה לא הדגל הפולני, אלא לראשונה בשואה, ובהזדמנות בעצם היחידה לפני הקמת המדינה, הוא נף דגל כחול לבן. רצה הגורל ודגל אצי היה דגל כחול לבן, ואנחנו מסתכלים על זה היום בצורה סימבולית, שדגל ישראל הוא נף בפעם הראשונה, בליל הסדר, בחג הפסח,
בכיכר מורנובסקי. ארבעה ימים הדגלים האלה החזיקו מעמד. היה קרבות קשים מאוד. גם אותו צורר גרמני אמר שהתמונה שאיתה הוא הולך עד סוף חייו, היא הכישלון שלו אל מול הדגלים. אבל אם תרשי לי מילה לומר גם על הסיפור שאחרי הסיפור. את הסיפור הזה של אצי, אף אחד מאיתנו לא גדל עליו. והוא לא מופיע בספרי החינוך, ולא במשרד החינוך, ולא במקומות אחרים, מכיוון שהיה מנגנון הדחקה מאוד מסודר. אז רגע, אני עוד רוצה לדבר על איך מספרים את ההיסטוריה ומה המשמעויות, אבל באמת, קודם כל, כמובן שאנחנו, כל השיחה הזאת היא מתוך כבוד גדול לכל הלוחמים. עכשיו אני רוצה רק להבין את הסיפור שעליו בעצם התייחס נתניהו אתמול. למה לא הצליחו להתאחד? הרי הם יצאו למרד באותו יום, והיה גם תאום כלשהו בין הארגונים. מה מנע את האיחוד אז, כשבעצם יש את הסיבות הכי טובות בעולם להילחם מול אויב משותף אחד? נכון, אז בשביל זה צריך קצת להקדים ולומר, יש רקע אידיאולוגי. זה לא היו רק מחתרות צבאיות, הם נשענו בעצם על תנועות אידיאולוגיות, ביתר בתקופה הזאת בפולין, היא מונה 70 אלף חניכים, זו תנועה מאוד גדולה, במובנים רבים עד היום התנועה הכמותית לא התאוששה ממה שעשתה לה השואה, אבל באמת יושבת על מצע אידיאולוגי ז'בוטינסקאי מאוד מאוד חזק. מול זה אייל, היא מגיעה מהצד השני, האדום של השומר הצעיר, והם הגיעו ממקומות אידיאולוגיים מאוד שונים. Mm-hmm. אבל את צודקת, באמת בתוך מרד גטו ורשה זה מאבד ממשמעותו. אין משמעות לאידיאולוגיה, צריך להילחם ביחד. זה לא נכון יהיה לצייר ולומר שהם לא ניסו. הם ניסו לעבוד ולשתף פעולה, אבל הם לא הצליחו לעלות מעל המחלוקות. במובן הזה נתניהו נוגע בנקודה נכונה שהקים אתמול ממשלת אחדות. לא שזה דומה עד הסוף, כי כאן זה לא בדיוק צדדים אידיאולוגיים. זה לא דומה בכלל וזה לא תחת אש, אבל באמת לא הצליחו, לא השכילו להצליח להתרומם. היו שם קנאות ואגו, וצריך גם את זה לומר. היו קרבות אידיאולוגיים. אבל תשמע, זה הולך ומלווה את העם שלנו. אני בטוחה שאת האנושות, אבל לפחות ההיסטוריה שלנו אנחנו מכירים. עוד הרבה אחורה, גם כשהיה מצור על ירושלים, היו כאלה ששרפו את המחסנים, כלומר, הקנאות והחוסר יכולת להתעלות מעל המחלוקות, לצערנו, ליוו את העם שלנו לא פעם. כן, לפחות צריך לומר שכל פני הרובים כוונו לכיוון אחד, לכיוון הגרמני, לא היה שם הלשנות או שיתופי פעולה. נלחמו באזורים אחרים ובגזרות. ברור לומר שמבחינה צבאית, אם הם היו משתפים פעולה, אז היכולות שלהם להילחם כנגד הגרמנים היו גדולות יותר. וגם נכון יהיה לומר שהיה ברור להם מלכתחילה שלנצח את החיה הנאצית הם לא מסוגלים, אבל להילחם ולהרים ראש ולהעמיד קרב פה עם אתוס מאוד משמעותי, זו הייתה כוונתם, ובזה הם הצליחו בוודאות, שני הגופים. כן, וחילקו את שטחי הלחימה. בסופו של דבר, מרד גטו ורשה, זה באמת סיפור, אחד מסיפורי הגבורה המדהימים של העם שלנו בתקופה השחורה ביותר בהיסטוריה של העם היהודי, או בין... אני רוצה לשאול אותך ככה תובנות שלך, אתה מחזיק את הספר של ארנס, שבאמת חקר את הסיפור שלה, גם את הסיפור ההיסטורי עצמו, וגם מדוע זה הודחק בסופו של דבר, או מדוע זה לא קיבל מספיק מקום בהיסטוריה הציונית של מדינת ישראל. נכון. אני אגיד איזשהו משפט שפאבל פרנקל היה לוחם אז נפש, אין לנו ממנו תמונות, ורק עשו סרטוט שלו לפי זיכרון. אבל במובן הזה של תודעה פוליטית ושל נרטיב, הוא היה קצת תמים. אני מקריא לך קרוז שהוא הוציא. הוא אמר, ילדים בארץ ישראל של העתיד ילמדו אודותינו, ואנו נהיה להם המופת לאומץ לב. רובנו ניפול בקרב, אך אנו נחיה. נחיה בחייהם ובליבותם של הדורות הבאים, נחיה כל עוד ההיסטוריה היהודית ממשיכה לחיות. וזו היה אמירה נאיבית. למה? כי בו בזמן שפאבל פרנקל נלחם שם, יצחק אנטק צוקרמן היה בעצם מחוץ לקרבות, קצת מחוץ אפילו בשולי הגטו ורשה, והתחיל כבר להעביר את השדר פה לארץ. וכאן קרה תהליך מדהים, הזוי, עצוב מאוד, שבו התחיל להתווצר פה נרטיב, שפשוט מוחק את חלקה של אצי, לא מדברים עליהם, לא מספרים עליהם, יש סרט שיצא לפני כמה שנים, נזכור אותם, ושם מלווים את אחת הלוחמות, שגם נפטרה, ז'וט אנטמן, שבעצם רואה שבלוחמי הגטאות, קיבוץ לוחמי הגטאות, מחקו את השם שלה ואומרים נרצחה. וממש כמעט עד למותם, הלוחמים של אייל,
דבקו בסיפור שלהם ביחד עם בן גוריון, כשם שעשו את זה לאצל ולנילי וללחי, שמחקו את זה מספרי הלימוד, כך גם את אצי. ניתן נתון. ואנחנו חייבים להתקדם, באמת, ברוך השם, אנחנו רואים שגם הסיפור של אצי הולך ותופס מקום, וכל דיבור שלנו כזה באמת עושה צדק עם ההיסטוריה. אני רוצה ברשותך, נריה, לפנות עכשיו לחנה כהן, שלום לך. שלום וברכה. ילידת 39, נולדת ממש עם המלחמה בפולין, ושרדת את השואה הנוראה עם אחותך שהייתה גדולה ממך בסך הכל בשנתיים וחצי, ואימא ואבא. אז היית ממש ממש קטנה כשהסתובבתם ביערות שנים ארוכות. את יכולה לספר לנו על שתי תמונות שאת זוכרת, ולא אמרתי עוד משהו, את רופאה, תושבת רמת רזיאל, כל הדברים ביחד, קצת מתקשר גם לאצי. תספרי לנו שתי תמונות שאת זוכרת מהתקופה ההיא. כן, אולי אני אספר על בעצם התמונה הראשונה, הראשונה שבכלל אני זוכרת משהו. אני זוכרת אנשים עם מקפיים שחורות מאוד גבוהות, זה היה נראה לי כמו עצים שהסתובבו עם כלבים מפחידים ביותר, זה היה כנראה בגטו, ככה הסבירו לי. כן, אני זוכרת קצת גם תמונות או תחושות מהאום של הפלץ, אם כולם יודעים מה זה. זו אותה כיכר בוורשה שמשם נשלחו. לא בוורשה, לא בוורשה. זה היה בקוצק לאזור שלנו. ואחר כך, מה שמאוד מאוד זכור לי, כמובן, זה החוויה של השחרור. שהייתי, אז הייתי עם אחותי באיזה יתומים, והחיילים הרוסים באו לשחרר את האזור מהגרמנים. זה היה חוויה מאוד מיוחדת, כי פתאום היה קצת אוכל, והם התיישבו וניגנו, והיה כאילו חיים לגמרי משהו אחר שלא לא ראינו מקודם. איפה הסתתרתם בזמן המלחמה? זה סיפורים ארוכים, זאת אומרת, קודם עד 42 היינו בגטו, ואז התחילו לפנות את הגטאות, זה... ואז אבא שלנו איכשהו הצליח להוציא אותנו מהאום של הפלץ, וככה שלא עלינו על הרכבות כמו כולם. אותו מקום סבא וסבתא שלי נהרגו. ואחר כך גם נפרדנו מאבא, לקחו אותו, הגרמנים לקחו אותו לכל מיני... בהתחלה לעבודות כפייה ומחנות, ואמא הצליחה להסתתר איתנו במקומות שונים. יש הרבה מה לספר, אני פעם אחת הלכתי לאיבוד לשלושה ימים, ובסוף אמא שלי מצאה אותי בנס ביער, והיו הרבה דברים ניסים שאנשים אחרים הצילו את חיינו. זה דבר שאת זוכרת את הימים האלה שהלכת לאיבוד ביער? בכלל לא, אני זוכרת שיצאתי משם מהחווה של איזה עיקרה בפולניה, ואחר כך יש לי שכיחה גמורה של השלושה ימים, גם אני לא זוכרת איך אמא שלי מצאה אותי. זה רק מהסיפורים, כנראה ש... האימה הייתה כל כך גדולה שפשוט זה נמחק. הייתה שנה שלמה שהתחבאתם באסם, את ואחותך ואימא. כן, כן. טוב, בהתחלה זה היה עם אבא ועוד בני משפחה. עד שבוקר אחד שמענו בחוץ יריות ו... צעקות, ומסתבר שהגרמנים עשו חיפוש ועברו מבית לבית, ובאמת הייתה שם עוד משפחה שהתחבאו, והגיעו קרוב אלינו, ושמענו את המפקד שלהם אומר שמספיק להיום, עשו אחורה פני והלכו.
שתיים ההורים לימדו אותנו להגיד שמע ישראל. וואו, את זוכרת את זה? כן, זה אני זוכרת, כן. אני זוכרת. את הבנת כילדה שלהגיד שמה ישראל זה ש... לא הבנתי כלום, אבל לא, זה לא, זה, הדברים האלה לא עברו, לא עוברים בגיל הזה ברובד של ההבנה. המוח החושב, זה כל כולי, זה תחושות, זה איך להגיד, קשה להסביר. כן, אני מבינה לגמרי. כן. אני רוצה לשאול אותך, חנה, על אמא שלך, הגיבורה, שהצליחה לשרוד איתכם במשך השנים הקשות האלה ביערות. מה גרם לזה שהיא תצליח ככה? היא הייתה מלאה תושייה. קודם כל היא הייתה נראית, היא טענה שהיא אמרה שהיא פולניה, בנות שלה, והייתה נראית ממש ים תיכונית לכל דבר. הייתה ממש נראית כהה. איך הימינו לה? אין לי מושג. זה תמיד הייתה חידה אצלנו. יום אחד היינו ביער ופתאום היינו מוקפים אנשים עם נשק, עם רובים. והיה לאמא שלי ברור שזה האקה, זה הארגון המחתרתי הלאומני של הפולנים. שהם רצחו יהודים ממש במקום, בלי היסוס. והיא סיפרה להם כל מיני סיפורים שבא מהקרפטים. אחד שאל אותה, את לא נראית כל כך פולניה? אז היא סיפרה לו כל מיני סיפורים. נתן לנו אוכל וניירות ויצאנו משם, היו כל מיני דברים כאלה. את זוכרת את המפגש המחודש עם אבא, שגם הוא שרד את השואה? כן, בוודאי. בת כמה היית? הייתי כבר בת 5.5. את אומרת כבר, כאילו איזו ילדה גדולה. מאוד. וזה היה, אמא שלי כבר ידע שהוא נשאר בחיים, כי כולם באו לעיירה לגניבו שוב. ונשארו מעט מאוד בעיירה. והוא בא לפגוש אותנו בקרקוב, במה שהשוק. והשוק היה מלא בוץ ובהמות ובלגן, ושם פגשנו את אבא, כן? בטח אני זוכרת, כולנו בכינו. כן, באמת סיפור מדהים. ההורים שלך סיפרו לך על החיים שהיו, שהם השאירו מאחור, או שזה היה משהו שלא ידעת בעצם? לא, הרבה סיפרו על החיים מקודם, בוודאי. היו, הזמנים היו מאוד לא, היהודים כבר לא חיו בשקט בשנים לפני זה. בעצם זה היה באוויר שהולך להיות משהו היום ונורא. כן. ידעו מגרמניה, מה שהלך שמה. וההוריי היו, התחילו לחסוך כסף בשביל לעלות לארץ, לסרטיפיקט, מה שנקרא. כן. ופשוט לא הספיקו. ויחד עם זה היה השפעה גדולה של ז'בוטינסקי, תמיד זה היה כמעט המילה הראשונה בבית שאני זוכרת. הוא היה מסתובב מעיירה לעיירה ואומר ליהודים, קומו ותלכו ככה בנעלי בית. והיו כל מיני זרמים אחרים מהחסידות שהיו מנגד. הכל היה אי שקט גדול. גם לפני זה. אפשר בטח הרבה חקרו את התקופה. כן, נכון. דוקטור חנה כהן, אני הייתי רוצה לשוחח עוד הרבה. אנחנו צריכים לסיים, ואני רוצה לסיים איתך במחשבות או תובנות או מסר שיש לך אלינו הדור הממשיך. ואולי בהקשר לדברים שלפעמים כאן נאמרים ואולי כואבים לניצולי שואה על זה שאולי כל מיני אנשים מזהים תהליכים או עושים השוואות נוראיות כמו שעשה יאיר גולן למשל. כן, הדברים האלה זה אחד הדברים הממש קשים של השנים האלה של החיים שלי שאני רואה שיש בעם שלנו
כוחות שממש, ממש בכל הכוחות רוצים להצטרף לכוחות השחור הזה של התקופה הפוסט-מודרנית, אולטרה-ליברלית, וזה מנתק, אותנו פשוט מהעם שלנו, מהשורשים שלנו, וזה קשה, לאנשים כמוני קשה מאוד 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 לסבול את זה. יש רק לקוות שהכוחות האלה לא ימצאו שורשים ולא יהיה להם הזדמנות להתפשט בעם שלנו. תתארי לי מה הרגשת את, כי פשוט אני יודעת, כי סיפרת לי לפני התוכנית, כששמעת למשל את סגן הרמטכ"ל אומר דברים כאלה, כמו שהוא מזהה תהליכים בחברה הישראלית. זה, קודם כל, עצם האמירה הזו, איך להגיד את זה? פשוט הכל נהיה לי חושך, כי הוא דיבר כאילו או שהוא לא יודע מה היה, או שהוא יכול להיות, אבל קשה להאמין, מה זאת אומרת? או שהוא בחר הוא בחר בזה להצטרף פשוט לכוחות האלה שמצליחים לזייף את הכל ולגרום רק ניתוק מכל מה שהיה, וזה העוול הכי גדול לשואה שיכול להיות. במקום שננסה להבין מה זה האנטיתזה לדבר הנוראי הזה, מה אנחנו כעם יהודי יכולים כן לעשות, במילים של הרבי משה שצנה, שאני שמעתי מעדי ראייה, שהוא אמר ביום שכולם, חצי משפחה שלו נהרגו בגט, הוא אמר, הלוואי ויכולתי להיות יותר יהודי. אני חושבת שזה מתמצת את הכל. במקום שנתמקד על זה כמשקל נגד, ושאנטיתזה לכל השואה, אז מישהו כמו יאיר גולן כנראה בחר בדיוק את ההפך. אני לא יודעת אם זה מובן מה שאני אומרת. מאוד מובן ומאוד נוגע ללב. דוקטור חנה כהן, אני מאחלת לך עד 120 ואף יותר בבריאות ובשמחה, עם כל הנכדים והנינים שירבו. אמן, אמן, ובריאות לכל עם ישראל. אמן, בריאות טובה. תודה. אמן, תודה רבה לכם. תודה. לי בא עכשיו לעמוד ולמחוא כפיים לחנה, אני לא יכולה לעשות את זה כי אני מחוברת עם מיקרופון, אבל הנה אנשים שמחאו כפיים לניצולי השואה, כוחות הביטחון ואחרים, הנה. היווה רק שני... שורדי השואה ואזרחים ותיקים, בשם משטרת ישראל, אנו מוקירים את תרומתכם למדינה. מאחלים לכם בריאות ומחבקים אתכם בתקופה קשה זו. יחד איתכם נעמוד כאן בתפירה לזכר ששת המיליונים שנספו בשואה. חיילים של פיקוד העורף שאורזים ציוד ואוכל למי שצריך בימי הקורונה, עומדים אחרי הצפירה ושרים אני מאמין. צמרמורת. ממש. אולי כמה מילים שלך על היום הזה באופן אישי עכשיו, כן. לא כמי שעומד בראש הנהגת ביתר העולמית. אתה יודע, יש כאלה שקוראים לימים האלה עשרת ימי תודה, מיום השואה ועד ליום העצמאות, ואני חושבת שכל שנה מרגישים את התחושה הזאת שדבר לא מובן מאליו. אני אקרא לזה עשרת ימי תודה. אני חושב שזה מעצב, חלק יגידו יותר יום הזיכרון בגלל חברים שנפלו, אבל אצלנו במשפחה זה קודם כל מתחיל מיום השואה. התודעה הציונית, היהודית שלנו, התגבשה והתעצבה
במאה האחרונה, בעיקר סביב הנושא הזה של השואה. אני דור שלישי לשואה, ואני דור שלישי, אני אתחיל מהסוף, שהדור הראשון שלו, סבא שלי, ייבדל לחיים טובים וארוכים, שאול אורן, במשך הרבה מאוד שנים לא סיפר את הסיפור הנורא, שקצת נזכיר אותו תכף, ורק כאשר אנחנו הנכדים... זהו? כן. הנה, אנחנו רואים את סבא שלך. נכון. אוי, איזה חמוד עם גר פה בירושלים, ולא סיפר את הסיפור לילדיו, עד שאנחנו הנכדים הגדולים, הפכנו להיות קצת יותר גדולים, בגילי 9-10, ואז הוא סיפר את הסיפור הנורא. הוא יליד יבוז'נו, משפחה של 7 נפשות, משפחה חסידית, שעד 1942... לזה חסידות הם השתייכו? אני צריך להיזכר. רבי מקלצה, אני חושב. היו המון המון חסידויות, נכון, צריך לזכור. נכון, חסידות קטנה, קלצה, כן. אני חושב. ובאמת, עד 1942 הצליחו, למרות הכל, כמשפחה, להחזיק מעמד ולהיות מאוחדים, אבל ב-1942 זה התפרק. הנאצים הגיעו גם לעיירה שלהם, שהיא במחוז של אושוויצים, קרוב, לא רחוק מאושוויץ, וכל אחד התפזר ממקום אחר. אני אתן ממש בקצרה, סבא רבא שלי, רב של תלמוד תורה, רב אברהם יצחק אורנפלד, נלקח למחנה כפייה, וב-1943, בפסח, לא רצה לאכול חמץ, ושבוע אחרי פסח נפטר מהחולשה, כי הוא לא רצה, עד יומו האחרון, רצה לקיים את המצוות בצורה מסודרת. אבל המשפחה נלקחה, סבא שלי נלקח ביחד עם אחיו לאושוויץ, יש לו איזה משפט שהוא אומר, בבירקנאו אומרים שאנשים שם זה היה גיהנום, בשבילי זאת הייתה נקודת החיים, פתח החיים. איך זה? הוא עמד ברמפה, הוא ירד מהרמפה, הם לא ידעו, היה שמועות, לא רצו, לא סיפרו אז בדיוק מה קורה, והם הבינו בקרון שהם מגיעים ממקום רע. אבל רק כשהוא ירד מהקרון, הוא ראה את האשן של בירקנאו, הוא הבין שהוא הולך למות, והוא עומד בתור למשרפות. הוא פגש איזה שכן מהירה, והוא אומר, הוא היה ילד בן 13-14, הוא אומר, תלמד אותי את הוידוי. אני לא יודע מה אומרים, מה הוידוי לפני המוות. ורגע אחרי שהוא אומר לו את זה, אחיו הקטן משה מושך אותו הצידה, והם פתאום רואים קצין גרמני, ג'ינג'י, לא גבוה, שעומד שם ובוחן קבוצת נערים, וזה היה דוקטור מנגלה. ופשוט הוא תפס את הם התחברו עם קבוצת הצעירים, והוא שואל אותם, יש לכם טלאי צהוב? הם לא הבינו את השאלה, אבל רק אחרי כמה שניות, הבינו שהוא שואל אותם אם הם היו חולים בצהבת, במחלת הצהבת, והם אמרו לו לא, הם היו רגילים כבר להגיד שהם לא חלו, הם גם היו אז בריאים, ופשוט ככה חיבר אותם בקבוצת 18 נערים, ומשם הם נלקחו מאותו רגע שמנגה לסימן לצד שמאל, הם נלקחו לבלוק 28, בית החולים, הידוע לשמצה באושוויץ, הם היו שם במשך 7 שבועות, ויום אחד הם אמרו להם, אתם עולים מסעיות, הם היו בטוחים שהם הולכים למות, היו גם הזדמנויות שונות, הם גם כן. שמעו דברים נוראים שם, ובאותו רגע סבא שלי רואה את אחיו הקטן, והוא החליט, אני הולך למות, לפחות הוא יחיה, הוא אמר להם שאחיו חולה, וככה אחיו נשאר באושוויץ, וסבא שלי נלקח עם 11 ילדים למחנה זקסנאוזן, אני אעשה את הסיפור קצר. כן. הם שנתיים היו שם במחנה ליד הזייפנים והשענים, היה מחנה מאוד מיוחד, לא מחנה השמדה, אבל מחנה עבודה. שנתיים הם היו בניסויים רפואיים קשים מאוד, שעשו להם מחתים קשות, ובסוף השנתיים האלה נגמרה המלחמה. ואז פשוט לקחו אותם בצעדת המוות. סבא שלי מתאר את זה כל שנה, את החלק הזה לנינים כבר, בפסח, הוא הלך 300 קילומטר ב-12 יום, בלי אוכל. אחר כך הגיע לגבול של לובק עם שוודיה, ומשם הוא נלקח לצרפת, תחת קצין צרפתי, וכעבור 8 שנים, משהו כזה, הוא הגיע לישראל לביקור, פגש איזה בן דוד, ואז התגלה לו שאחיו נשאר בחיים. מדהים. והוא התאחד עם אחיו. וואו. אחרי זה בנה משפחה בצרפת, אחרי מלחמת 6 הימים עלו לישראל. 8 שנים עוד אחרי המלחמה לא היה לו מושג שאח שלו שרד. כן. טוב, והנה הוא הקים כאן משפחה לתפארת. משפחה ענפה, הם לא אוהבים להגיד, אבל 20 נכדים ו-20 נינים. ברור, כן ירבו, כן ירבו. טוב. אנחנו עכשיו נאמר שלום לשליח ישראל היום לאירופה, אלדד בק, שלום. שלום, שלום. הרבה מאוד שנים לא ידעת על הסיפור של המשפחה שלך, ובעצם תוך כדי
מתישהו החלטתם לחפור, או שמצאתם כל מיני מכתבים שהאירו את התקופה ההיא? האמת שקרה לנו סוג של נס, סבי שעלה לארץ ישראל בתחילת שנות ה-30 מווינה, נפטר כמה חודשים לפני הולדתי. אני חושב שהוא לא מאוד היה בקשר קומוניקטיבי עם אבי מבחינת העברת מידע על המשפחה. אני חושב שהנושא של המשפחה שהוא השאיר אחריו באוסטריה ושהושמדה על ידי הנאצים היווה עבורו טראומה מאוד מאוד קשה, ולכן הוא מן הסתם גם לא דיבר על זה. זאת אומרת שאני גדלתי מבלי כל ידיעה על המשפחה האוסטרית שלי, ואז בשנת 1995, אחרי נפילת החומה, אני חייב לציין שאני ידעתי שהיה לסבא שלי אח ששרד את השואה באופן די מפתיע בגרמניה. אני ניסיתי להתחקות אחר עקבותיו ולא הצלחתי למצוא אותו, בין היתר מאחר והוא כבר נפטר באותה תקופה כשאני חיפשתי אותו. הבן שלו יחד עם זאת, הוא זה שאיתר אותנו, הוא זה שמצא אותנו אחרי נפילת חומת ברלין. הם גרו בגרמניה המזרחית, הקומוניסטית, שלא היו לה קשרים עם ישראל. ואותו בן, הם אגב שרדו את השואה מאחר והאימא הייתה נוצריה, והאימא הגנה בצורה כזאת או אחרת על המשפחה, היו בידיו את כל המסמכים וגם התמונות הראשונות שאנחנו קיבלנו על המשפחה שלנו, שלא הייתה קיימת. ואז אני מתחיל למעשה בעקבות התכתובת עם אותו בן דוד של אבא שלי במסע שורשים שהוליך אותי לאוסטריה, ששם חייתי 5 שנים, ואז גם נפתחו ארכיונים, מה שאפשר לי לגלות מספחים מזעזעים לגבי מה שקרה למשפחה, החל מהאנשלוס בשנת 1938. אחד המספחים שאני קיבלתי מבן דודו של אבי, יש שניים, את זה אני יכול להראות לכם, כי זה אולי ייראה יותר טוב, זה צילום של גלויה, שאחותו של סבי שולחת מגטו איזביצה, שהיה מעין תחנת מעבר ליהודים שהגיעו ממערב אירופה, בדרך למחנות ההשמדה סוביבור ובלז'ץ. ובשלב היותר מאוחר, כשההורים שלה, אב סבי למעשה, נשלח לסוביבור, כבר לא היה צורך בתחנת מעבר. סוביבור פעל כמו שהיה צריך לפעול מבחינת תאי הגזים, ושלחו משלוחים ישירים מווינה, מהולנד, מצרפת. ישר לסוביבור. אני רוצה לשאול אותך, סבא רבא שלך כותב מכתב לבן שלו, ובמכתב הזה, שהיום הבאת גם בישראל היום מחלקו, הוא בעצם יודע לאן הוא הולך. זה מכתב די מזעזע, שמכתב בתשעה ביוני, כמה ימים לפני שהם נשלחים. אני מצטער, ובו הוא פשוט, הניסוח, מהניסוח עולה בצורה חד משמעית, שהם ידעו לאיפה הם נוסעים. הוא אומר, יסמנו אותנו כמו בקר, כמו אדרים, ואנחנו ביום שישי נוכנס לרכבות ונשלח ליעד לא ידוע. היעד אמנם היה לא ידוע, אני גם יוצא מנקודת ההנחה שהם לא ידעו איזה מוות מצפה להם, אבל הם ידעו טוב מאוד שהם נוסעים והם לא חוזרים. כן. הם ידעו שהם נוסעים למוות. וזה בעצם 8 ימים, השמונה ימים האחרונים בעצם של חייו. זאת אומרת, הם כבר ידעו למעשה, הוא כותב כאן מכתב פרידה, המשלוח שלהם יצא ב-14 ביוני, והגיע 3 ימים לאחר מכן לסוביבור, ובסוביבור בדרך כלל כל, בעיקר אנשים בגילאים שלהם, ישר הופנו למחנה השני שבו הורידו מהם את החפצים שלהם, ואז הם נשלחו ישירות לתאי הגזים.
בסוביבור היו מעט מאוד ניצולים, וזה מחנה שלמעשה גולח על ידי הנאצים מעל פני האדמה בשנת 1943. כן, תכף, אנחנו עוד רגע נדבר על מה שנשאר מסוביבור, כי ביקרת שם בינואר האחרון. אבל אני לא רוצה להעמיס עליך מבחינה רגשית, גם ככה קשה לך וקשה לנו, זה יום קשה, אבל אני חושבת על הימים האלה האחרונים שהם נוסעים ברכבת ואשתו כן, הוא ואשתו והבן והבת והנכדה בת השבע נשלחה כבר כמה חודשים לפני כן, נתנו להם אז עוד מאיספיצה לשלוח גלויות כדי להטעות את אלה שנשארו מאחור, לכאורה הם אכן הגיעו למקומות במזרח שבהן הם היו אמורים להתיישב מחדש, אבל כולם אחרי תקופה של במקרה הטוב שבוע שבועיים הועברו למחנות ההשמדה ונרצחו בתאי הגזים. כן, לחשוב על זה די, כשאתה חושב, אנחנו גדלנו על על האמירה שהם לא ידעו, הם הלכו כצאן לטבח, הם לא ידעו מה הולך לקרות להם. וכאן את רואה במכתב הזה שלמעשה הם ידעו טוב מאוד. כן. תראי, באוסטריה הם כבר היו, הם עברו את סדרת ההשפלות, הביזה, הפכו אותם לאנשים בלתי נראים במשך 5 שנים, אנחנו, סליחה, 4 שנים, שעברו מ-38 עד ל-42, הם ידעו טוב מאוד שהולכים לרצוח אותם. לא היה כאן כל צל של ספק. כמו שידעו לא מעט אנשים בפולין, בקרב הקהילות היהודיות, מה קורה, אלה שלכאורה לא ידעו, העדיפו לא לדעת. כן. אז הגעת לפני כחודשיים, שלושה לסוביבור, מה מצאת כן, שם? בינואר האחרון, שוב, מאחר והנאצים בעקבות ההתקוממות של האסירים, מעשה מאוד מאוד אמיץ של אסירים, חלקם חיילים יהודים סובייטים שהגיעו למחנה וידעו טוב מאוד שעומדים להשמיד אותם. באוקטובר 1943 הם מתמרדים, מצליחים להרוג 12 מאנשי האס-אס, מציני האס-אס שהיו מופקדים על המחנה, בין היתר את סגן מפקד המחנה יוהאן נימן, שרק לאחרונה מצאו אצל הנכד שלו את הצילומים הראשונים של מחנה סוביבור, ובעקבות דיכוי המרד, הגרמנים פשוט מחקו את המחנה מעל לפני האדמה, וכל מה שידעו על סוביבור זה מעדויות של ניצולים, מעט הניצולים כן. ששרדו את ההתקוממות. כן, ואני מבינה שהולכים לבנות שם מוזיאון, ואני רוצה לשאול אותך ממש לסיום, כי אנחנו חייבים לסיים, אם מבחינתך היה בזה איזושהי סגירת מעגל? לא, אין, בעניין הזה אין סגירת מעגל. זה, קודם כל אנחנו עוד לא יודעים המון, אנחנו, אמר לי פעם אפרים זורוף, צייד הנאצים, שזה מדהים, ככל שעובר הזמן אומרים לנו, ישתחו וישתחו וישתחו, אבל הזמן מוציא החוצה עוד ועוד סיפורים, עוד ועוד ראיות, עוד ועוד עובדות, ואנחנו היום יודעים הרבה יותר מאשר ידענו לפני 10 שנים, ואני יוצא מנקודת הנחה שאנחנו נדע עוד הרבה יותר בעוד 10 שנים. לדברים האלה לנו, גם בתור עם, לא צריך להיות סוף, זה חלק מובנה בהיסטוריה שלנו. כן. אלו שמנסים למחוק את זה, להשוות את זה, הם אנשים חסרי אחריות, ואף אחד לא נתן להם שום רשות לעשות את מה שהם עושים. אלדד בק, תודה רבה לך על השיחה המרגשת הזאת. כל טוב. כן, זה שוב שב ועולה, משום מה זה לא התכוונו, אבל באמת העניין הזה של איך תופסים את השואה היום וההשוואות שנעשות, גם אותך זה, לא התייחסת לזה, אבל דבר מדהים, אני אומר, בכלל, האמירות האלה של יאיר גולן, שגם לפני 3 שנים, משהו כזה, כן, אבל אנחנו רואים את זה, וזה חי בתוכנו עדיין, זה שילוב של חוצפה וטמטום, כי הניצולי שואה הם פה,
הם עדיין בתוכנו, הם מתהלכים בו, וגם אם לא, הדור השני והדור השלישי, אי אפשר להשוות שום דבר שנעשה בישראל לשואה, וזה פשוט נותן נשק לאויבים שלנו. לחלוטין. זה מחליש, ואנחנו רואים שגם העם לא מקבל את זה. אז היום הוא נמצא בקצה הפוסט-ציוני, מצא את מקומו יאיר גולן שם במרץ, שמוחק את המילה ציונות מעצמה. אז דבר חמור ביותר, אני מסתכל מה זה הצבא שאני קצין בו במילואים, ככה הגנרלים על זה הם גדלו, אנחנו, זה דורש בדק בית, וזה אומר כל הזמן צריך לחזק בתוך המערכות החינוכיות שלנו, בתנועות הנוער. קודם כל, למנוע בורות. כלומר, קודם כל תדעו מה היה שם, ואז ממילא השוואות הן פשוט בלתי ניתנות להעלות על הדעת. אני רואה שיש בידך ספר מעניין של ניסים טאיטו על ביתר צפון אפריקה, ואם דיברנו קודם על היסטוריה שנכתבת באופן סלקטיבי. אולי סלקטיבי, או לפי אג'נדה באמת, על מה שהיה בגטו ורשה, הרבה פעמים אנחנו, כשמדברים על מלחמת העולם השנייה, ברור לנו שאנחנו מדברים על אירופה, למרות שגם בארצות ערב סבלו מאוד הרבה, אי אפשר להשוות את זה להשמדה הגרמנית היעילה, אבל בהחלט יש גם מה לדבר על ההיסטוריה לפעמים מושתקת של ארצות ערב. נכון, צפון אפריקה, אנחנו רואים את זה בתוך המשפחה. הסבא שלי שסיפרתי מקודם התחתן עם סבתא שלי שהגיעה מאלג'יריה. מה אתה אומר? זה גם סיפור. פה גורל משותף, כן. אז היא הגיעה מבת של רב, מעירת למסן באלג'יריה, וגם באלג'יריה וגם במקומות אחרים, במרוקו, בצפון אפריקה, נכון, לא באותם ממדים של אירופה, אבל היו גם, היד הנאצית הגיע גם למקומות האלה, והיו השפעות והצקות גם של הערבים, גם פה בישראל אנחנו מכירים את מה שקרה באותה תקופה, וחובה לספר, אנחנו כבר הדור שלא יקבל את ההדחקות וההשכחות האלה, כמה שיותר להציף. אור פני השמש יחטא הכל. כן, אז הנה מצטרפת אלינו יערה זרד שלנו, של ערוץ 20 וגלי ישראל, ואת ככה בשנים האחרונות לקחת על עצמך לספר את הסיפור הלא מסופר הזה. אלן שרה, כן. אני בשנים האחרונות, אפשר כבר להגיד 7 שנים, מתעדת באופן פרטי ונוברת ככה בהיסטוריה של יהדות ארצות ערב, בעיקר יהדות עיראק, אבל צריך להגיד שנחת זרועם של הנאצים הגיע למדינות ערב בכל מיני דרכים, בין אם זה באופן ישיר, למשל לתוניסיה ומחנה עבודה ג'אדו בלוב שאנחנו מכירים, במרוקו היו חוקי גזע, ובעיראק, שזה באמת מה שאני מתעסקת בו, היה את פרעות הפרהוד בחג השבועות של שנת 1941, וצריך להגיד, לצערי ההיסטוריה הזאת כמעט לא מסופרת, מדובר כמובן בדברים שונים שנעשו באותן מדינות, אבל יש פה סיפור יהודי שלם, והסיפור היהודי השלם... אז בואי קודם כל נספר. מה היה, למשל, בפרעות הפרהוד בשבועות 41? אז ככה, בשנת 1939 מגיע אמין אל-חוסייני, המופתי של ירושלים שאנחנו מכירים, הוא היה, אפשר להגיד, אבי האומה הפלסטינית. הוא מגיע ב-1939 לעיראק, הוא בורח מהבריטים, והוא מתחיל לכונן שם באמת איזושהי תשתית של תעמולה אנטישמית מאוד מאוד קשה וגסה. בכל דרך, אם זה נאומים של היטלר בשפה הערבית ברדיו הציבורי, ואם זה נאומים כתובים בעיתונות, ואם זה במסגדים, כל העטפות, נגד יהודים, הם ציירו את היהודים שם בעיראק כאויב, כאויב המסוכן של העולם, וצריך להגיד, אמין אל-חוסייני ממש שיתף פעולה עם הנאצים, הוא קיבל מהם מסכורת, הוא קיבל מהם מסכורת שמנה, הוא קיבל כספים רבים בכלל ממקומות נוספים, תחת הכותרת דאגה לעניין הפלסטיני, לאותם ערבי ארץ ישראל, ובמשך שנתיים יש שם תעמולה נאצית וחוקים נגד היהודים, חוקי גזע. בשנת 1941 זה בעצם השיא, אחרי שהיהודים סובלים מהתנכלויות במשך שנתיים, פרעות הפרהוד בחג השבועות, יהודים שחוזרים מבית הכנסת, אין דרך אחרת לתאר את זה, פשוט נשחטים ברחובות בגדד ובמקומות נוספים,
המון ערבי שנכנס אליהם לבתים ושוחט יהודים בביתם, בתים של יהודים וחנויות של יהודים שסומנו בצבע אדום כדי לזהות את מקומם על ידי תנועת נוער היטלראית, ממש, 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 תנועת נוער שהצדיעה במועל יד ונסע לגרמניה להכיר את, איך שזה מתנהל, והיה להם צלב קרס וכו' וכו', ממש בתוך עיראק הדבר הזה קרה, ולצערי אנחנו לא מכירים, ונמשיך ילדים שהושלחו לנהר, בעיראק הילדים היו הולכים עם צמידים על הידיים ועל הרגליים, והמון עדים מספרים שפשוט חתכו את הגפיים של הילדים בשביל לבזוז את אותם תכשיטים. כמובן שחיללו בתי כנסת, נשים הרות שפשוט חתכו להם את הבטן. זה מה שקרה בעיראק, זה הפרעות. באמת יהודי עיראק זוכרים את הדבר הזה, זה צלקת מאוד מאוד קשה. כן, כמה מנתה אז הקהילה בעיראק, וכמה נרצחו באותם פרעות? קהילת עיראק באמת מנתה, צריך להגיד, זה עשרות אלפים, זה הייתה קהילה מאוד מאוד מפוארת. קהילת עיראק היא גם הכי עתיקה מחוץ לארץ ישראל, מעל 2600 שנה. אנשים מאוד משכילים, היו משפטנים, והיו פוליטיקאים בכירים, מוזיקאים, אמנים וכו' וכו'. והיום מה שמדינת ישראל מצהירה זה על 179 נרצחים, אבל תמיד הם יגידו לפחות. למה לפחות? וזה הנתון הרשמי של מדינת ישראל, כי אף אחד לא חקר במדינת ישראל לעומק את הפרוד. אנחנו היום לא יודעים באמת כמה נרצחים יש. בן דרור ימיני כתב בספר של תעשיית השקרים, שלפי החוקר אלי כדור יש 600 נרצחים. זאת אומרת, הדבר הוא מאוד רחב, אנחנו מכירים עדויות על קבר אחים מאוד מאוד גדול בעיראק, בבגדד, אבל אנחנו לא באמת מכירים את הנתונים לצערי, ואני מרגישה שיש פה איזשהו, מישהו מנתק אותנו מההיסטוריה שלנו, כי בסוף... אני לא יודעת אם זה מישהו, אולי לא עלינו המלאכה לגמור, אבל זו החובה שלנו, והנה אנחנו עושים את הצעדים שאנחנו יכולים כדי באמת להעלות מודעות. אז יערה, תודה רבה על הספוט הזה שלך ביום הזה, על פרעות פרהוד, בעצם בחסות המשטר הנאצי שם בעיראק. טוב, אנחנו צריכים לסיים, ואמרתי לעצמי שגם את היום הקשה הזה והשעה המאוד מורכבת הזאת, אולי נסיים עם קצת להרים את הראש. ואתה ראש הנהגה העולמית ביתר, כל הארגונים הציוניים מתגייסים היום כדי לעזור ליהודי העולם בתוך המשבר הזה של הקורונה, ואנחנו גם שומעים על אולי יותר ביקושים לעלייה. מה אתה יכול להגיד על הסיפור הזה? קודם כל, במשפט אחד לסגור את הנושא הקודם, בביתר מאוד מאוד חשוב עיקרון, זכור את אשר עשה לך המלאק, היו פנים לרוע. לכן ביתרים מחרימים את גרמניה, אנחנו לעולם לא נפעל גם בגרמניה, למרות שיש שם יהדות, ואין לי שום מוצר בבית שהוא תוצר את גרמניה. יהדות העולם באמת, אני חושב שזו נקודת מפנה, ומבחן מאוד מאוד גדול, גם שלנו תנועות הנוער הציוניות העולמיות, אבל בעיקר של יהדות התפוצות. אנחנו שואלים את עצמנו, תראו את המצב עכשיו עם הקורונה. ישראל זה המדינה הבטוחה בעולם, עם היכולת הרפואית הטובה בעולם. תראו מה קורה בארצות הברית. מה שקרה אחרי מלחמת העולם השנייה, היה הפוך מהמצב הזה לכאורה. ארצות הברית הייתה היהדות העשירה והחזקה, ובישראל הייתה מדינה ענייה וחלשה בלי שירותים רפואיים. והיום נגמרו התירוצים. וצריך לומר ליהדות התפוצות, אנחנו צריכים לפתוח את השערים, ומדינת ישראל עכשיו גם יש ממשלה חייבת לשנות את הצורת עבודה שלה. משרד הקליטה הרבה מאוד שנים מסתכל רק לכיוון חבר העמים, וצריך לפתוח את זה גם לתפוצות אחרות, אבל מהצד השני, לא להירתע מלומר ליהדות התפוצות, ובעיקר כן, זה נעשה לא פוליטיקלי קורקט בשנים האחרונות להגיד, בואו תעלו לארץ, כי כאילו זה פוגע בבחירה שלהם, אבל אתה אומר, צריך להחזיר את זה. הייתי ציוץ היום שנפתח בית ספר יהודי בדורטמונד, ורב הקהילה אומר סגירת מעגל, ואני אגבתי, זה לא שום סגירת מעגל. איזה סגירת מעגל? לא צריכה להיות יהדות בגרמניה, נקודה. וגם ליהדות ארצות הברית, אנחנו צריכים לומר, אחים יקרים, בואו לכאן. הבית שלכם הוא רק בישראל. אין עתיד ליהדות ארצות הברית שם. הם יודעים את זה בתוככי ליבם. אנחנו חייבים לעזור להם. זוהי נקודת מפנה עכשיו עם הקורונה.
זה גם יעזור לאלעל. כן, אז נקווה להיפטר מהר מהקורונה, ויחד עם זה להביא באמת כמה שיותר יהודים ארצה. תודה רבה לך, תודה נריה, לך, על השעה הזאת, ואנחנו ניפרד עם סרטון קצר שעשו בעצם מדברים שסבא שלך מה? כתב, אמר? אמר, עשו איתו. אמר, אז הנה מול הים, סיפורו של שאול אורן. תודה רבה לך, נריה מאיר. תודה, בשמחות.